וכעת אנו לפינתו המיוחדת של החזן והפייטן אריאל כהן. שלום וערב טוב. שלום רפי, שלום מאזינים. מה נלמד היום? אז כמו שכבר התחלנו בתוכנית הקודמת בשבוע שעבר, את הנושא שנקרא מואשח, או בצורת הריבוי שלו מואשחת, השבוע נמשיך בעזרת השם את הנושא הזה. רק נתמצת את עיקרם של הדברים. דיברנו על המבנה ההיסטורי שלו, של המואשח, של הז'אנר הזה, מאיפה הוא הגיע, איפה הוא התפתח, ודיברנו בעיקר על זה שהוא היה דגם ספרותי. השבוע אנחנו נדבר על הדגם המוסיקלי שלו. נתחיל עם המאפיינים של המואשחת. רק נציין שהמאפיינים האלה של המואשחת הם די תואמים ודי דומים, הן במואשחת הקדומים, שאמרנו שיש להם מאות שנה אחורה, ועד מואשחת שהולחנו ובוצעו ב-150 שנה האחרונים. הדבר הראשון שהוא מאפיין את המואשחת זה השפה של הטקסט. השפה איננה ערבית ספרותית, פוסחה או נחוי או משהו כזה, אבל היא ברמה יותר גבוהה, היא ברמה ספרותית יותר גבוהה מז'אנרים יותר פשוטים שהיו באותה תקופה, כמו הטעטוקה, שהיא ז'אנר שהייתה מקובלת מאוד באותה תקופה, עוד בעזרת השם נרחיב על הז'אנר הזה בתוכניות אחרות, ז'אנר מאוד חשוב במוזיקה המזרחית. זה היה רמה ספרותית די בינונית ועממית שכולם הבינו. המואשחת היו מבחינת הטקסט שלהם ברמה יותר גבוהה מז'אנרים אחרים, אבל עדיין זה לא היה ערבית ספרותית. הדבר השני שמאפיין את המואשחת לעומת ז'אנרים אחרים זה הבהרות שיש בתוך כדי השירה, הבהרות כמו אמן או יללה או יללי או ילל או יעני. זה הבהרות שלא תמיד יש להם משמעות תוך כדי השירה. הרי מה הסבר יעני זה עיניים, ילל זה לילות, אז אין איזה משמעות תוך כדי השירה להבהרות האלה, אבל זה הבהרות שמשויכות דווקא לז'אנר כזה ולא לז'אנרים אחרים. למשל ז'אנר הדור זה הבהרות אחרות שנרחיב עליהן כשנדבר על הז'אנר הדור, אבל במואשחת ההבהרות האלה הם מה שמרכיבים את המואשח. אין מואשחת שאין בהם את ההבהרות האלה של אמן או יללי או ילל. הדבר השלישי שמאפיין זה המואשחת הקדומים היו מורכבים מארבעה בתים, כמו שדיברנו שהמלחינים לקחו טקסט אפילו שהוא ארוך מעבר לארבעה בתים וקיברו אותו לארבעה בתים. כשהם הלחינו את זה, אז מבחינת הלחן, המלודיה, שאני משתמש במובן מלודיה, אני מתכוון למוסיקה שמולחנת פה, אז מבחינה מלודית הבית הראשון, השני והרביעי הם פשוט זהים. אין שום הבדל במנגינה, רק במילים. רק הטקסט שונה, אבל מבחינת המלודיה, מבחינת הנגינה, אין שום הבדל. רק המילים משתנות. כל השינוי זה הבית השלישי. אז אם אנחנו נסכם לנו, יש לנו ארבעה בתים, הבית הראשון, השני והרביעי זהים, הבית השלישי, שם יש את השינוי, שהוא השבירה. אפשר לתת המון דוגמאות למואשחת כאלה. אני אתן דווקא את אלה שהמאזינים יותר מכירים. כמו אם לליל אקדח, או במילות הקודש שלו גואלי שלך, אהיה מורדי, ששמו אהיה ידידי, סחטור וג'דן, שזה יחיד נדר. הם המואשחת שהם ממש בדגם הזה, שהבית הראשון, השני והרביעי, זהים מבחינת נגינה, והבית השלישי הוא שינוי מבחינה מלודית. במואשחת היותר חדישים, היו קצת שינויים. אפשר למצוא כאלה שמורכבים גם משני בתים בלבד, לא ארבעה בתים. כמו למשל קט חרקת אידי, או בלשון הקודש היה עודך, או אפילו כאלה שמבטים זהים ללא שינוי מלודי בכלל בכל המואשח, כמו חיבי דעני שזה אויבי איקני, או אפילו שינוי שהוא עוד יותר מפתיע, שלושה בתים, לא רק שזה לא ארבעה בתים, זה שלושה בתים וכולם זהים, כמו זרניל מחבוב, ירצני אהוב, בשתי הגרסאות יש לזה. והשינוי האחרון זה שאפילו מואשח בין חמישה בתים, כדוגמת יאנה חיפ אל-אוואם, שזה יאו חיל לך רחמן, שזה לא רק ארבעה בתים, זה חמישה בתים. זה בעצם ההבדל בין המואשחת היותר קדומים למואשחת החדישים קצת יותר. כשאני מתכוון לחדישים, אני לא מתכוון בני זמננו,
כי שאני מתכוון, חדישים זה ביחסיות לאותה תקופה. מדובר פה על 200 שנה אחורה, או 150 או 100 שנה. שזה היחסיות בין ישן לקצת יותר חדש. הדבר הרביעי שמאפיין את המואשהת, זה שבין הבית הראשון והשני בדרך כלל מבוצע תשוב המלודיה של בית אחד. זאת אומרת, שאם לדוגמת ניקח את המואשה חייר אל אפקרה בדרי, שזה חי ורם במקם מהור, או סחטו ושדן יחיד נהדר שזה גם במקם מהור, שני המואשהת האלה פשוט מתחילים לנגן את הבית הראשון, וכשמסיימים את הבית הראשון, התזמורת מנגנת ממש מנגינה, מלודיה של בית שלם, אבל ללא שירה, ואז ממשיכים את המואשח, הזמר, הסולן או המקלה, שרים את הבית השני, מיד אחריו את הבית השלישי, ומיד אחריו את הבית הרביעי. אין הפסקה של תזמורת לבד. רק בין הבית הראשון לבית השני יש תזמורת. לעומת זאת במואשחת, שדיברנו מקודם שאין בהם שינוי מלודי, יש בהם רק שלושה בתים והם זהים, כמו זרניל מחבוב, ירצני אהוב, אז החזרה המלודית של התזמורת, ללא שירה, מתבצעת בין הבית השני לבית השלישי. לא כמו שבשאר המואשחת בין הבית הראשון לשני, אלא בין השני לשלישי. הדבר החמישי שמאפיין את המואשחת, זה ז'אנר שהוא מבוצע על ידי סולן ומקהלה, בדרך כלל בתפקידים קבועים שמולחנים מראש על ידי המלחין. זה מתבצע כאשר המקהלה שרה את הבתים הזהים מבחינה מלודית, כמו שאמרנו שהבית הראשון והשני והרביעי הם זהים מבחינה מלודית, אז המקהלה שרה את הבתים האלה במלואם, והסולן מקבל את הבית שהוא שונה, שזה הבית השלישי, הוא שר אותו כסולן, ואז שאר המקהלה מצטרפת אליו בבית הרביעי. יש לזה הרבה מואשחת, אנחנו רק ניתן שוב פעם, אני משתדל לתת דוגמאות שהמאזינים מכירים כדי שיהיה אפשר לראות את זה אחרי זה בספרים ולשמוע את זה בהקלטות. אז למשל המואשח למה בדי תסנה, או בעברית למה הקץ נסתמנה, אם לליל אקדח גואלי שלח, אהיה מורדי, שזה בשמו העברי אהיה ידידי. שהם מואשחת שעונים על הדגם הזה שהסברנו, שזה שירת סולן ומקהלה. המקהלה שרה את הבתים הזהים, בית ראשון, שני ורביעי, והסולן מצטרף בבית השלישי בשירת סולו. צריך לציין רק שיש גם מואשחת שמבוצעים על ידי מקהלה בלבד. היו גם מואשחת כאלה שביצעו אותם רק מקהלות לבד, כדוגמת זרניל מחבוב, ירצני אהוב או חיבי דעני או הביא איקני. זה מואשחת ששוב פעם אפשר לצרף לשם סולן, אבל המקור שלהם הוא בלי סולן. הדבר השישי שמאפיין את המואשחת, ובזה נסיים את הפינה להיום, המקצבים המורכבים שמשמשים את שירת המואשחת. זה החל בסמאי דרג' שזה שש רביעיות, סמאי תחיל שזה עשר שמיניות, ומוסמודי שזה שמונה רבעים, שזה יחסית המקצבים הקלים. וזה מגיע עד למקצבים יותר מורכבים כמו המוחג'ר שזה 14 רבעים, מורבה 13 רבעים, עוויס 11 שמיניות, מוחמס 16 רבעים, ויש עוד רבים שאין המקום להרחיב פה על זה בעזרת השם בתוכנית אחרת שנדבר על מקצבים, ויש תורה גדולה מאוד על הנושא הזה של מקצבים. לצערי אנשים לא יודעים את זה ו... חושבים שהעיקר במוזיקה זה מקאמים או חזנות ודברים כאלה, אבל לדעתי יש משהו תרום לזה, שכל חזן ובפרט אנשים שרוצים ללמוד לשיר נכון ומקצועי, צריכים לדעת לשיר על קצב, שזה תבנית שאי אפשר לחרוג ממנה. אבל זה אמרנו במאמר מוסגר, נחזור למה שהתחלנו לדבר, שהמקצבים האלה הם מופיעים בז'אנר המואשחת ולא בז'אנרים אחרים. בז'אנרים אחרים יש מקצבים הרבה יותר פשוטים, מקצבים מרובעים של ארבעה רבעים, או רוב המוזיקה היא היום בארבעה רבעים, אבל כל מיני סוגים של ארבעה רבעים, אבל סביב התבנית הזאת. פה מדובר על מקצבים של 6, של 10, של 13, של 16, של 17, של 15, ויש עוד הרבה הרבה מקצבים, וזה מה שנותן למוזיקה הזאת ולז'אנר הזה להיות מורכב מאוד. זה נורא נורא קשה לשיר, הרבה שרים מואשחת, אבל לצערי הרבה לא שרים את זה בכלל נכון. כדי לשיר מואשחת נכון, צריך דבר ראשון לשיר את המקצבים המאוד מאוד מאוד מורכבים שלהם נכון, וזו קצת בעיה. ואני מקווה שאנחנו תוך כדי התוכניות האלה נוכל
ללמוד וללמד את המושג.